בוועדת חוץ וביטחון אמר ברק שהוא נתן צו הריסה למבנה הישיבה בעקבות תג מחיר. אני רוצה להסביר את יחסנו לתג מחיר כפי שהסברתי בדברים שהיו בכינוס אתמול. תג מחיר מתפרש בצדק כמאזן נעימה. אנחנו לא רוצים מאזן נעימה, בטח לא מול יהודים. מאזן נעימה פירושו של דבר שיש פה שני צדדים שרבים ומאיימים אחד על השני. אנחנו לא מאיימים, לא רוצים לאיים, לא רוצים שהיהודים ישתכנעו בגלל שהם מפוחדים. אנחנו הפוך, רוצים ערבות הדדית, רוצים אכפתיות של יהודים אחד מהשני. כשגבעה אחת נהרסת, כל הגבעות, כל היישובים אמורים לחשוב איך אכפת להם מהמצב הזה. מה הם עושים? לא רק זה. בארץ יש הרבה בעיות. יש השתלטות על אדמות הגליל, יש פרוטקשן בנגב, יש שכונות יהודיות בתוך ירושלים ובמקומות אחרים שהערבים עושים בהם דברים לא נעימים לכלל היהודים. כולם צריכים להיות ערבים זה לזה, צריכים לגלות אכפתיות. זוהי ערבות הדדית. אני מקווה שמתוך אכפתיות וערבות היהודית אמיתית, אנחנו נצליח לצאת מהצרה לרווחה גדולה.